מה קורה צבים? קנדה! מה המצב צב? מה המצב צב? ברוכים הבאים לפרק 2 של 5 הדברים שאני הכי שונא והדברים שאני הכי אוהב. מספר 1, דיסק און קי. תמונות, מוזיקה, סרטים, מסמכים, תוכנות, הכל נכנס לדבר הקטן הזה. זה מדהים, אבל מה שאני שונא זה שהוא קטן מדי, הוא כל הזמן הולך לאיבוד. זוכרים כשהם היו בגודל הזה? זה הגודל המושלם. עוד 5 שנים הדיסק און קי ייראה ככה, ועוד 10 שנים הם יראו ככה, בלתי נראים. מספר 2, מנטוס. לא רק שזה אחד הממתקים הכי טעימים ומגוונים שיש, עם אין ספור טעמים וסוגים, למנטוס יש גם את הפרסומות הכי הזויות בעולם. כנפולה. אבל מה שאני שונא זה שבעיקרון אמרו להיות 3 טעמים, אבל בתכלס יש רק אחד. מי המניאק שמסדר את זה? מספר 3, עיתוני יום שישי. כבר שנים שאנחנו קוראים את החדשות דרך המחשבים, הסמארטפונים והטאבלטים, אבל עדיין העיתון לא מת. זה פשוט כיף יותר להחזיק ולקרוא מדף נייר פיזי. אתה גם נראה חכם יותר, תוסיף משקפיים ובכלל. אבל מה שאני שונא זה את העיתונים הענקיים האלה של יום שישי. הם גדולים מדי, תמיד מתפרקים ותמיד מתקמפים. בחיית רבק, לא יכול להוסיף עוד כמה סיכות מהדק? מספר 4, מזגן. הדבר הכי כיף זה כשחם לך רצח ואתה הולך לישון עם מזגן על שיא הקור. אבל מה שאני שונא זה את הרעשים המטורפים האלה שהוא עושה בלילה, כאילו הוא מינימום מטוס סילון. נדב, תקום. מספר 5, מסטיקים. יש לנו את הטכנולוגיה לשים אדם על הירח, אבל אנחנו לא מסוגלים לפתח מסטיק שהטעם שלו מחזיק יותר מ5 שניות? לפחות לנפח בלונים, זה כיף גם בלי טעם. מה קורה צבים? כאן נדב. תודה רבה לכל מי שרשם רעיונות, ואל תשכחו גם הפעם לרשום את הדברים שאתם הכי שונאים ודברים שאתם הכי אוהבים, ואולי הם ייכנסו לפרק הבא. מקווה שנהנתם, ויאללה ביי!